אז מחר בבוקר, בשעה 8 אני מחכה לך בבניין העירייה. הגעתי לבניין, חשבתי בהתחלה שהוא סתם מתלוצץ, בסוף הבנתי שזה אמיתי, הגעתי לשם, הוא לקח אותי למשרד הפנים והיה אמנון כהן, אם מישהו הכיר את אמנון כהן. ואז הוא אמר לו, זאת חדשה בנצרת עילית, תמצא לעבודה. וככה התחלתי את העבודה שלי במשרד הפנים. אחרי עשור הבנתי שאני ליבי במערב ואני במזרח ואני רוצה לחזור לחיפה. צלצלנו לחיפה, אמרו לא, לא, תודה רבה. מה שקרה שלפניי 3 היו יבוא מצפון לחיפה וזה לא צלח. 1 מהם כבר לא עלינו. ו2 אני יודעת שהם עוד בזה, ולא הסכימו לקבל אותי. יום בהיר אחד יצחק ליבוביץ', שהוא היה מתכנן מחוז הצפון, הוא מגיע לטכניון והוא פוגש את נאוה מגן. אגב, אני לא יודעת, נאוה אבחיה, בסדר? אוקיי, נאוה מגן הייתה לימים גם מתכננת המחוז. ואז הוא אמר לו, למה אתם לא רוצים לקבל את חנה וייסמן? אתם לא יודעים איזה נכס אתם מפספסים. ונאוה באה וטמטמה את הממונה ואמרה לו, אתה חייב להזמין אותה. ואז הוא הזמין אותי, והשאר זה היסטוריה. עכשיו, באמת עבדתי עם 9 ממונים, אלי ה9, כשהוא משחק תפקיד פעמיים. ומכל ממונה, אני רוצה להגיד לכם, קיבלתי, למדתי ממנו הרבה דברים. מאלי, חוץ מאשר הוא איש יחסי ציבור, והעובד אצלו מקום ראשון, ואת הסיפור על המשפחה. אני בזכות זה, אפילו הבת שלי אמרה, אמא, הכל בסדר איתך? התחלתי לשאול אותה כל מיני מה היא צריכה, היא לא צריכה, איך צריכה, את בטוחה שהכל בסדר? אז אמרתי, כן, תשמעי, יכול להיות שהיום קצת אני נותנת יותר במה למשפחה, כי אני למדתי משהו, ואני שומעת, גם כשאלי מספר, את הברק בעיניים, את השמחה בלב, את מה שנקרא, את הסיפוק הזה. אז אולי באמת הבנתי כמה אני לא שם. מפייז למדתי קודם כל אני עובדת גם בהייטק. אצלו הכל תגבים, מיידי, כל ההתנהלות הייתה, ואני רוצה להגיד לך שגם זה חכם, כי ככה יכולנו לשלוט ולעקוב אחרי משימות וכו'. חוץ מזה שהוא, עם פייז גם הייתי, פייז גם יותר צעיר ממני, אז אני מרגישה שהוא הבן שלי. אז היו דברים שבאמת אמרתי בערב, איך אמרתי לו כאלה דברים, אבל אני הרגשתי שהוא הבן שלי, אז אני יכולה לבן שלי להגיד הכל. טוב, והיו עוד ועוד ועוד, והכי חשוב, פעם הבן שלי יצא עם בחורה די מפורסמת בחיפה, והם היו לפני צבא, ואני כל הזמן פחדתי שכשילכו לצבא מסיפורים של חברים, גם הוא ייפול שם, וזה קרה באמת. היא הכירה טייס ועזבה אותו, ואז הוא אמר, אמא, את יודעת? הוא היה בדיכאון, ירד 10 קילו. אמא, את יודעת? אמרתי לו, מה? הוא אומר, את יודעת מה המזל שלי? אמרתי, מה? שיש לי הרבה חברים. זה הנכסים שלי. החברים הצילו אותי, הם הרימו אותי. ואני חזרתי לעצמי, אל תדאגי, בזכות החברים. ואני רוצה לומר לכם שיש לי חברים מדן ועד אילת. ואתם, הרוב, יושבים פה. וזה כל כך עושה טוב על הלב שיש לך חברים, שיש לך עם מי לדבר, עם מי להתייעץ, וזה מחמם את הלב. אני שוב רוצה להודות לכולכם, באמת חיממתם לי את הלב. תודה רבה על כל המתנות, ואני מבטיחה, כל מי שיזמין אותי, רבי, האם אתה שומע, גם חתונות וכאלה, אז אני מבטיחה לבוא לכל האירועים ולהביא מתנות, ואני אוהבת להביא מתנות, יישר כוח לכולם, ומאחלת לכולם הצלחה. ואני אמרתי לאוניידה, אוניידה, את יודעת מה ההבדל בינינו? של המסיבה שלי את באה, למסיבה שלך אני לא מבטיחה. תרשו לי להגיד, אוניידה, קודם כל היא קיבלה, אני הייתי המורה הראשונה שלה והיא מודה, אבל היא באמת קיבלה מקום בלב שלי, כי כדי שיקדמו אותי הייתי צריכה כפיפה. והיו צריכים להכפיף לי עובד. ואז מישלב באמת פגש אותה באחד הפעמים והביא אותה ללשכה. ואני רוצה להגיד לכם שהגולם קם על יוצרו. היא מדהימה.
מעל ומעבר, ובטוח שהיא תוכל למלא את מקומי ולהיכנס לנעליי. היא רק דבר אחד לא אוהבת, לארח. אז תבוא... רק לא יהיו. תצטרכו להביא דוגי בג כשאתם באים. אבל כל היתר תקבלו מעל ומעבר. ואני רוצה להגיד לכם שרביה, שהוא שכן שלי, ובדרך כלל אני לא חברה של שכנים, לא יודעת למה. גם בבית איפה שאני גרה, אני לא חברה של שכנים. יש לי חברה בבניין, חברה. שהיא הגיעה מארצות הברית, היא הייתה ישראלית לשעבר, בעלה היה אחד היבואנים הגדולים איך זה נקרא? בניגריה, עם כמה סלב מדניה, ודי מוכר גולדהר אחד, והיא התגרשה, נסעה לארצות הברית, והיא חזרה והיא אמרה לי, וואי, סוף סוף יש לי חברה בבניין. עכשיו, אני רוצה שקט, אני לא אוהבת שדופקים לי בדלת, אני כמו אמריקאים, מצלצלים ובאים, לא דופקים בדלת, איך בנדו, אני פה, לא. אז יום אחד היא אומרת לי, תראי לי איפה את חונה. אמרתי לה, הנה, אני במקרה חונה ממש בקומה שלי מול הדלת. כל יום אני מוצאת לבבות, אז בהתחלה היא גם כתבה חיצים וגבי. עכשיו, שכחתי שהיא קוראים לה גבי, אמרתי, מי זה גבי? אני לא מכירה את גבי. והיא קוראים לה גבי, גבי גולדהר. אז אמרתי, וואלה, יש לי לחזר בבניין, קוראים לו גבי. נו, אז הגיע הזמן. לקח זמן, ואז היא אומרת לי, את לא מתייחסת להודעות שלי. אמרתי, איזה הודעות? כתבתי לך על האוטו. אמרתי, מה? עכשיו לא תאמינו, מי שיורד עכשיו לחניון, יש לי לב גדול, כי האוטו שלי שחור, ומרוב אבק אפשר לצייר. יש לב גדול ועם חיצים, אני יודעת שזה רק כי הייתי לחזרים בבניין. אז ככה, אני אוהבת חברות וחברים, וכולם, כשצריכים אותי, הם יודעים שאני שם, ואני אשמח באמת, שוב, להיות בקשר עם כולם. מדי פעם אני אבוא, אבל תדעו שעכשיו עשיתי הכנה לפרישה. אז אניטה, מה הוא אמר? לא חוזרים להגיד שלום. לא חוזרים, אז הם אמרו, כל אלה שהיו איתי, אנחנו נבוא למסיבה של חנה והולכים הביתה, לא אומרים שלום. ועוד דבר, באחד השיעורים, במפגש האחרון, היה לנו עורך דין גדיש, יצחק גדיש, אז הוא נכנס לאולם, הוא היה נורא דרמטי, הוא אמר, רגע, אני רואה, אתם לא רואים, אבל אתם עוד מעט מתים, אתם עוד מעט תמותו. יש פה מישהו נשוי? אז הרימו, אתם עוד מעט תתגרשו. והוא נתן לנו הכנה לפרישה. ישר בפרצוף. ישר את האמת, והאמת שהוא נתן כמה טיפים, אניטה יכולה להגיד. כן, אז תודה רבה, חיבוק ענק, ורק בשמחות.